ברונו שולץ. ברונו שולץ מאכיל זרובים כמו חיות מחמד. ברונו שולץ כותב כתבים של מה שעבד. ברונו שולץ מצייר על בד אומנות גבישית. ברונו שולץ כותב מכתב לאהובה נשית. זבובים אוכלים את ברונו אשר נורה בראש. הגוף כעת אינו קדוש. הדם מצייר את ברונו ציור חד פעמי. אני כותב עליו ועל עצמי.